צועק אליך, בני תחזור, בני תתקרב, אני אקבל אותך, אני אקבל אותך עם הקשיים שלך, עם הבלבלות שלך, עם ההפרעות שלך, עם הטעויות שעשית בחיים. אני יודע שקשה לך, אני יודע גם שאתה לא תהיה מושלם. בוא אליי, שובו בנים שובבים. כל יום יוצאת בת קול מחורב ואומרת, שובו בנים מרפא משובתכם. תעשה צעד אחד לבורא עולם ויעשה 100 צעדים אליך. היום הזה זה יום הכיפורים, יום שמכפר עוונותיהם של ישראל. ביום הזה אתה יכול לתאר את עצמך בטהרה מוחלטת, אחי. דף חדש, אישה חדשה, חיים חדשים, בעל חדש, פרנסה חדשה, בריאות חדשה, להיוולד מחדש, להיוולד מחדש. זה תלוי בך, אח יקר שלי. זה תלוי בך כמה אתה מבין את המשמעות של הכפרה של יום הכיפורים, וכמה אתה באמת באמת עושה את התשובה לפי הכללים. אני מפציר בכם, תעשו את מה שאני אומר לכם. יום הכיפורים יהיה היום הכי טהור שלכם בחיים. השנה הבאה שלכם, נשמות טהורות שלי, אתם צריכים להבין. יש לך מקצוע, אין לך מקצוע, אתה עובד, אתה לא עובד, יש לך, אין לך קשרים, יש לך קשרים. זה בובו מייסס, זה סיפורי סבתא, זה שטויות. זה שטויות. בורא עולם יכול להעיף אותך מבחינת פרנסה לגבהים מטורפים. בורא עולם יכול להעיף אותך מבחינת בריאות לגבהים מטורפים. כל הבחינות שבעולם הוא יכול